שמח להיפגש כחלק מסדרת המפגשים של המכללה לאנשי עסקים, והפעם כאן באוניברסיטת בר אילן, יחד עם קהל מגוון גם של סטודנטים. ואשמח לשתף אתכם מתוך דרכי המקצועית ומתוך הקריירה האישית שלי, במטרה להציג ולהציע לכם זווית ראייה שונה וכיוון חשיבה נוסף על הנושא הדרך למשרה בחירה בכספים בחברות המובילות במשק. אני מאמין שלי זה שההצלחה והמפתח להצלחה טמון ונבנה מתוך דבקות במטרה. יגעת ומצאת, תאמין. את לימודיי התחלתי בתואר הראשון בחשבונות ומערכות מידע. סיימתי בהצלחה את התואר הראשון, לאחר מכן המשכתי למבחני הסמכה, לראיית חשבון, שנת ההשלמה, מבחני המועצה, תוך למידה מהשמות המובילים בתחום, כגון פרופסור הרצל פטל ואלי פאר. סיימתי בהצלחה את מבחני המועצה, והתחלתי את דרכי המקצועית במשרדי ראיית חשבון. דרכי המקצועית העיקרית נבנתה מתוך עבודתי במשרדי ראיית חשבון EY, ארנסט אנד יאנג, בתל אביב, מהביג פור. שם נחשפתי למגוון חברות מובילות ומורכבות במשק ובתעשייה, בהיקפים גדולים, במחזורים גדולים. במקביל, התחלתי את לימודיי בתואר השני, באוניברסיטה העברית, ב-MBA, בהתמחות של מימון וניהול פיננסי. סיימתי בהצלחה גם את התואר השני. לאחר תקופה של עבודתי במשרדי ראיית חשבון, בחרתי לעבור לליבה, לכהן בתפקידי חשב וסמנכ"ל כספים בחברות פרטיות וציבוריות. במסגרת תפקידי כחשב וכסמנכ"ל כספים בחברות פרטיות וציבוריות מורכבות, נחשפתי גם לחברות שהן מאגדות בתוכם קבוצות וחברות בנות ונכדות וצדדים קשורים נוספים במגוון תחומים, החל משוק ההון, קרנות פנסיה, קרנות השתלמות, וכן בתחומים של אבטחה, כוח אדם, תרבות הפנאי, שוברים, תווי קנייה, וכן בתחומים של סיטונאות, קמעונאות, חומרי בניין, מלאי, מפעלי ייצור ברזל, וכן בחברות ציבוריות, כגון ישראייר, תעופה ותיירות, וכן בחברות ציבוריות נוספות. ואני סבור שדווקא הגיוון הזה שנוצר, נתן לי את היכולת הייחודית להוביל את מערכי הכספים בחברות ציבוריות ופרטיות המורכבות, ולהוביל את האופרציה הפיננסית הגדולה הזאת במקרו, גם במבט מקרו כלכלי, וגם בלי לוותר על הירידה לפרטים תוך פרטי ניירות העבודה שעליהם מורכבים ובנויים הדוחות הכספיים של החברה ולמשקיעים, וכן כל התהליכים הייחודיים שיש בכל חברה, תוך ממשקים של המחלקות הנוספות בחברה שקיימות.